אפשר להתחיל. ערב טוב. וואלה, שמי, לא מתאים לי המקום הזה, זה מלשין אחד דפק לי את האוטו מאחור. הדייט הבא זה אני ואת במזרחי עם עומר. מי זה עומר? מה זה מי זה עומר? עומר אצילי, מה את לא מכיר? איפה שירתי? שירתי במג"ב. מה זה מג"ב? מה זה יבוא לי מלשינים? יוצר תמיד תביא חשבון מהר, יאללה, מהר. לא בעצם הזו, יאללה, לך. אז איך קוראים לך? לי קוראים רות, ולך? לי קוראים יוחנן, ואיך קוראים לאבא שלך? למה זה חשוב? זה פשוט, כאילו, צריך לכתוב את זה על הכתובה. אני קוראים לו יצחק. יפה. כמה חברות יש לך? כלי כאילו מהאולפנה כאילו. כמה היית רוצה להזמין לחתונה? 35. וואו, צריך אולם גדול. כן. שנייה, בואו נעשה דור ראשון רגע. דור מה? דור ראשונים, זה בדור שאנחנו תואמים גנטית. גנטית. זה מסודר, נעשה את זה אחת כך. ומתי את רוצה להתחתן? כאילו פשוט אני עסוק הערב, אז... אתה גם יש לך חוש הומור. רוצה קצת חלב, משהו? אפשר, זה לא יודע. שלא לשם קידושי. גנדוס. חיים. רוצה להתחתן? היי, שובר נגיעה. כל הסתומים השבורים האלה נופלים עליי. אז מה שלומך? הרב צפניה, היא שאלה אותי מה שלומי, מה אני אומר? שלומי בסדר, מה שלומך? אני ברוך השם מצוין. שירת בצבא? כן. טוב, אז איפה למדת? אני למדתי במגדל עוז. ומה את חושבת בבא בתרא? עוד לא התאמן. איפה את רוצה לגור? אני חשבתי כזה תל אביב או ירושלים. כמה ילדים את רוצה? אני רוצה 4-5 כזה. עוד מסר! שידוע שלי להיום. אני בבני עקיבא הייתי מנגן בגיטרות. הייתי את כל הבנות בגילי ידי. ונגן לך שיר, נפיק לך את המתח, שיר יפה. שערי שמיים, וחולה. שערי שמיים, חוזר בבן. שערי שמיים, דחילק, למה אתה שר? דחילק, לך מזייף את המילה של זייפים. שערי שמיים, תחזור פעם. שערי שמיים, עכשיו צריך להתחיל. מה קורה יקירה? מה שלומך?